4,800 לקוחות, כ7 מיליון צרכני קצה, 1.5 מיליארד מטרים קוב אספקת מים בשנה, 3,000 מתקנים, מעל 10,000 קילומטרים של קווי מים, דירוג איתנות פיננסית טריפל איי, 2 חברות בנות, אספקת מים גם לרשות הפלסטינית וירדן. זוהי מקורות, חברת המים של מדינת ישראל. מפסגות החרמון ועד לקצה הערבה, 365 ימים בשנה, בשגרה ובחירום. המים של מקורות מגיעים לכל ברז, בבתים, בחקלאות ובתעשייה בישראל, כבר 75 שנה. החברה רואה כצו לאומי את פיתוח המדינה והפרחתה. ברוח החזון, השכילה החברה לפתח ידע ויכולות ייחודיים בעולם. הם כוללים פתרונות אינטגרטיביים בתשתיות, ביזמויות, בראייה כלל ארצית, מתוך אחריות ומחויבות להווה ולעתיד. זהו המוביל הארצי, גדול מפעלי התשתית שהוקמו בישראל, לב מערכת המים הארצית. כבר לפני כ-50 שנה, מקורות קראה את המפה והקימה את עורק המים הראשי של המדינה, מהצפון לדרום הצחיח. עמידתה חסרת הפשרות של מקורות בכל יעדי אספקת המים אפשרה את בנייתם של יישובים וצבעה את ישראל בירוק. גם באיכות המים, מקורות לא מתפשרת. זהו מפעל הסינון המרכזי, הממוקם באתר הדגל של החברה, אתר אשכול. הוא נחשב לאחד מהמתקדמים והגדולים מסוגו בעולם, ומושתת על חזית טכנולוגיות הסינון. למעלה מ-500 מיליון מטרים מעוקבים של מים מסוננים בו מדי שנה. במקביל, ומתוך דאגה שכל מקום בישראל ייהנה מאספקת מים באיכות הגבוהה ביותר, מעבדות האיכות של מקורות מבצעות מדי שנה מאות אלפי בדיקות מים משוכללות. כדי להרחיב את מקורות המים, משקיעה מקורות מאמצים רבים בהפקתם של מים ממאגרים תת-קרקעיים, שחלקם מים מליחים העוברים התפלה. בעזרת ציוד שאיבה מתקדם כחול לבן של חברת הבת שחם מקורות ביצוע, שואבת החברה כמויות גדולות מאוד של מים ממעמקי האדמה, התורמים להגדלת מצאי המים בישראל. גם במי הים מטפלת מקורות. החברה פיתחה מערכות התפלה מתקדמות ביותר, והייתה הראשונה שהקימה בישראל מתקן להתפלת מי ים, מתקן סבחה באילת. בכך פרצה מקורות את הדרך לשילובם של מים מותפלים לבתים בישראל. פריצת דרך נוספת מובילה מקורות עם הקמתו של מוביל המים הארצי החדש, פרויקט התשתית הגדול והנרחב בעשרות השנים האחרונות. מקורות תשקיע למעלה מ3 מיליארד שקלים בשינוי כיוון אספקת המים בישראל, במקום מהצפון לדרום, מהמערב ולכל הכיוונים, כך שרובם יגיעו מ5 מתקני התפלת מי ים, מאשקלון בדרום ועד לחדרה בצפון. החברה כבר חיברה למערכת את מתקני ההתפלה הפעילים באשקלון, בפלמחים ובחדרה. בהמשך התחברו עליה המתקן באשדוד, שמוקם על ידי חברת הבת מקורות פיתוח ואיזום, והמתקן המוקם בסורק. המשמעות, החל משנת 2014, מרבית אזרחי מדינת ישראל ישתו מי ים מותפלים, וכל זאת ייעשה מרחוק ובאופן אוטומטי באמצעות טכנולוגיות בקרה חדשניות ומתוחכמות. עם השלמת הקמתם של כל מתקני ההתפלה וחיבורם למוביל הארצי החדש, תוכל מקורות להתחיל לשקם את מאגרי המים הטבעיים בישראל למען הדורות הבאים. פתרון נוסף הוא טיפול במי השפכים. החברה משיבה לחקלאות למעלה מ-75% ממי השפכים בישראל, השיעור הגבוה בעולם. המשמעות, יותר מים איכותיים פנויים לשימוש ביתי. מקורות משיבה את מי השפדן המטוהרים למערכת הקו השלישי לנגב. שם מוחדרים המים בטכנולוגיה מיוחדת לאקוויפר, מבלי שיתערבבו עם המים הקיימים. בהתאם לביקושים, מקורות שואבת אותם ומספקת אותם לחקלאות בנגב, ובו זמנית מאפשרת לחקלאים ליהנות מכדאיות כלכלית. התוצאה? ישראל פורחת, וגם הנגב. מקורות לא עוצרת ויוזמת פעולות רבות נוספות להגדלת כמויות המים בישראל. למשל, תפיסת מי שיטפונות בערבה ובעמק יזרעאל ובאזורים נוספים, ואף הגברת המטר באמצעות זריעת עננים. היוזמה המקורית הזו מוסיפה כ-18% לכמות הממטרים באזורי הזריעה.
מכיוון שייצור והובלה של מים דורשים הרבה אנרגיה, מקורות מיישמת פתרונות חכמים להתייעלות אנרגטית. החברה מפעילה את רוב מערכותיה בשעות שבהן צריכת החשמל נמוכה, ומשלבת שימוש בחשמל ירוק, אנרגיה חלופית וטורבינות הידרואלקטריות. זהו ביטוי גם למדיניות פיתוח בר קיימא, שאותו מובילה מקורות. מקורות מחויבת לביטחון הלאומי ולשמירה על המשאב האסטרטגי שלנו, המים. החברה מפעילה מערך ביטחון מים מתקדם ביותר, בפריסה כלל ארצית, ובנוסף משלבת פתרונות ביולוגיים ייחודיים, פורצי דרך בעולם. הפתרונות מבוססים על יכולתם של סוגי דגים שונים לזהות מראש כל חריגה באיכות המים, עד ניטרול האפשרות להרעלתם. הידע והיכולות הגבוהות של מקורות ביססו את מעמדה של החברה כשחקן מרכזי בשוק המים הבינלאומי וכמוקד התעניינות מצד גורמים רבים ברחבי הגלובוס. ווטק, המרכז לחדשנות טכנולוגית של מקורות, שותף למיזמים ולמחקרים שנועדו לפרוץ את הדרך לטכנולוגיות המים של המחר. במקביל, חברת הבת מקורות פיתוח ואיזום מקדמת בימים אלה פרויקטים בקפריסין, בדרום אמריקה ובאפריקה. מקורות חוגגת השנה 75 שנים להיווסדה, שנים של תרומה לאומית מכרעת. כל המפעלים שלפנינו הם חלק מהיצירה המרשימה של החברה לאורך השנים, לפיתוח מדינת ישראל ולהגשמת הרעיון הציוני. מקורות נותנת בזמן אמת מענה נכון לצרכים הלאומיים, גם למקומות שעליהם לא מגיעה כיום מערכת המים הארצית, כמו רמת הגולן, ים המלח והערבה. כמי שמגשימה את ייעודו של המפעל הציוני ואת סדרי העדיפויות הלאומיים, ניצבת מקורות בכל עת לצד ממשלת ישראל. החברה מאפשרת את הוצאתם לפועל של החלטות ותהליכים לחיזוק ההתיישבות, החקלאות והתעשייה במדינה. יכולות התכנון המדויקות והפתרונות האינטגרטיביים של מקורות משולים לפסיפס מרהיב, שחלקיו הבולטים הם מקצועיות, אחריות, ציונות ותמיד מבט קדימה לעבר המחר. זהו פסיפס הפעילות של מקורות, ואין דומה לו בעולם. מקורות, חברת המים הלאומית, כבר 75 שנה, יודעת ותדע גם בעתיד לתת מענה לכל הצרכים והאתגרים של מדינת ישראל, ולהוות גשר לשלום עם שכנותיה. מקורות, חברת המים הלאומית של ישראל, מקורות המים של כולנו, כבר 75 שנה, ובעתיד.